אנחנו נתחיל קצת, רציתי להגיד את זה רציתי להגיד את זה בשיעור הקודם, התחלתי לדבר על ההילולה של זין הדר, של משה רבנו, הנקודה הזו לא אמרתי, זה משהו מעניין, אני אומר את זה כל השנים, מישהו אמר לי את זה בחוץ לארץ, וזה דבר מאוד מאוד יפה. זה המעשה רוקח, הרב בטח יודע מי זה המעשה רוקח. המעשה רוקח אומר משהו מאוד יפה. נאמסטרדם. כן, זה רב אלעזר רוקח. אדמו"רי בעלז, אמצע צאצאים שלו, כן, אמצע צאצאים בן החבן שלו. ספר עצום. כן, הוא היה... הספר עצמו הוא משהו פילה פלאות. ספר, כן. זה וורט מאוד יפה שהוא כתב שם, אני לא ראיתי את זה בפנים, זה מישהו אמר לי זה לפני כמה שנים ואני תמיד אומר את זה, זה ממש... הוא כתב שם ככה, לשון הגמרא, הרב יתקן אותי אם אני לא אומר נכון, כתוב כשם שמשנכנס אב מתים בשמחה, כך משנכנס אדם מביא בשמחה, או הפוך? כן. שכתוב כך, כשם שנכנס אב מתים בשמחה, כך משנכנס אב מביא בשמחה. כן, כן, וזה פשוט, החסידים מדברים על זה הרבה, שצריך להיות בשמחה כל הזמן. בחודש אב קצת פחות. ופה הרבה יותר, אבל בעצם צריך להיות בשמחה כל הזמן. אני היום אמרתי בשיעור ההלכה בבית כנסת שלנו ברבי אבון בקצרין, אני צריך בשתי דקות, זה השיעור הכי קשה, בשתי דקות להכניס משהו, איזה מעניין כזה, קצת הלכה וקצת קצת הלכה ומוסר, משהו. אז אמרתי, היום התחלתי אתמול בשולחן ערוך על הסדר, כי בדרך כלל אני נותן סתם ככה מה שבא לי, פרשת השבוע, איזה הלכה, איזה משהו, אבל אתמול אמרתי שאני מתחיל על הסדר של השולחן ערוך. אז התחלנו אתמול, אמרתי קצת בדרך צחות, אנשים צחקו, בדרך צחות קצת. מרן אומר, הלכה הראשונה, התגבר כארי לעמוד בבוקר לעבודת בורו, שיהיה הוא מאור השחר. עומדים איזה מדוד המלך, העיר השחר, אני מאיר את השחר, ואין השחר מאיר אותי. לקום לפני עלות השחר. וידוע שיש בזה עניין גדול, אני חשבתי זה לבד, אבל זה בטח כתוב, התגבר כארי, דווקא השחרית זה בסוד אריה. שיהיה מאור השחר, לקום לפני עמוד השחר. ואמרתי בדרך צחות, אחרי זה ההגה הרמה מגיעה, ועל כל פנים לא יאחר זמן התפילה שהציבור מתפללים. אמרתי שהרמה מקל. אמרתי, הספרדים צריכים להחמיר לקום לפני עלות השחר. אשכנזים יכולים להקל. אמרתי להם בקצרין, איפה שאנחנו מתפללים זה המניין האחרון בשמונה וחצי. אמרתי, שמונה וחצי זה המקסימום, זה אפשר לסמוך על הרמה. אבל הספרדים צריכים לקום לפני עלות השחר. אבל אמרתי שזה הכל בדרך צחות, למעשה היום אפשר לסמוך, כי היום הולכים לישון מאוחר עם החשמל והכל, אז ברור שהיום המצב זה אחר. הכל מדובר פעם שהיו הולכים לישון בצאת הכוכבים, אז המקובלים כבר קמו תיקום חצות, אחרי שישנו שש שעות גם כן, לא הגזימו, ישנו שש שעות. והאנשים רגילים ישנו 12 שעות פעם. לכן כתוב שמטו באב אסור להמשיך אותו דבר, כל השנה אותו דבר. אבל אז על כל פנים, לקום לפני עלות השחר זה לא היה כזה מוגזם. אבל היום, כשאנשים הולכים לישון באחד בלילה, לקום לפני עמוד השחר זה מציאות שהורסת היום, והורסת את הנפש שלו, וזה הולך על אשתו אחרי זה ועל הילדים, והיום איסור חמור מדאורייתא ומדרבנן לעשות את זה. אדם צריך לישון מינימום שש שעות. זה ידוע, זה הקיצור שולחן ערוך, זו כותב את זה גם כן, שש שעות צריך לישון. הרמב״ם אומר בכלל שמונה שעות, אז ישנתי ינוח לי, אז בגמטריה שמונה. אז החתם סופר אמר, הוא ישן ארבע שעות, אז הוא אמר, אז ישנתי, שמונה שעות לישון, אז ינוח לי. ינוח לי, לי זה 40 שעות, כאילו שמונה שעות ב-40 זה, אבל כאילו ארבע שעות באמת לט. אבל זה החתם סופר. אז מה אנחנו? החתם סופר, אבל מה אנחנו? שש שעות צריך לישון. שש שעות צריך לישון. ואני מדבר נגד, אני אומר, התיקון חצות, מה שהברסלבים עושים איזה רעש, בכלל לא מקבל את זה. הרב שלי, זכרונו לברכה, היה מקפיד גם כן לעשות תיקון חצות כל לילה, אבל היה הולך לישון אחרי תיקון חצות. וכמה אחרי זה בשמונה, וכמה אחרי זה בחמש.
הרב של אדמור מקרצ'ני, זכרונו לברכה, והרבה צדיקים, היום זה פשוט, מה שהם עושים איזה רעש, בלגן, מסתמכים על הזוהר הקדוש, פשוט זה לא קשור להיום, והכל קשור פעם שהיו הולכים לישון בצאת הכוכבים. היום, מי שהולך לישון מאוחר וקם בחצות, מציאות שהוא הורס את היום. אז מה קורה? אחרי זה הוא ישן ביום, וער בלילה, הוא כאילו עובד השם, הרי אתה ישן אותו דבר. רק מה? אנשים רגילים מן היישוב, ואתם אינכם מן היישוב. סך הכל, הקדוש ברוך הוא עשה שביום נהיה ערנים, ובלילה לישון, אתם עושים הפוך ואתם כאילו עובדי השם צדיקים גדולים. אתה סך הכל אתה משוגע. סך הכל אתם אנשים לא נורמליים. כי אתה לא, כי אתה ישן אותו דבר. פשוט אתה עושה מהיום לילה, מהלילה יום. אין בזה שום עניין. ולא רק שאין בזה עניין, על פי קבלה חמור מאוד לישון ביום. הרי הקדוש מדבר על זה, זה ממש מסוכן מבחינה רוחנית לישון ביום. אז אין בזה שום עניין ושום טעם, אז עושים מזה סתם רעש מזה שהם והם והם, אין בזה שום עניין. מי שרוצה לעשות תיקון חצות היום, וזה באמת שזה בכלל לא פשוט, זה לא קשור לכל אחד, מרן אומר, ראוי לכל ירי שמיים שמיצר ודואג על חורבן בית המקדש, אמר הרבי מקוצק, במים מי שהוא לא ירי שמיים, הוא אמר שיהיה מיצר ודואג על חורבן עצמו. וזה גמרא מפורשת בפרק הקונס בבבא קמא, אליעזר זעירא, שראו אותו שהולך עם נעליים שחורות. אני אומר בדרך צחות, כשאני נכנס לדרם מביא משמחה, החרדים מתלבשים שחור. למה? כי הם כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, ואם יצרו תוקפו ילבש שחורים. ורשי אומר ילבש שחורים, רשי אומר שני פירושים. פירוש אחד, שאם חס ושלום כבר יעשה, לפחות שלא יהיה חילול השם. ילך למקום שהם מכירים אותו ויעשה את זה. אבל רש"י מדיף את הפירוש השני, שזה לא חס ושלום זה, הכוונה, הוא מתלבש יפה, יש לו גאווה. תלבש שחורים ותיכנה, תיכנה קצת, תתכופף קצת, ילך לך היצר המסריח הזה. וזה כל העניין. ואתה נמצא פה במקום שמכבדים אותך, תלך למקום שלא מכירים אותך ולא מכבדים אותך, איך אני שמעתי בדיחה? היה מישהו שרצה לעלות כל הזמן כהן, אבל הוא לא כהן. אז הוא אמר, אני אסע לתל אביב, במקום שלא מכירים אותי, ילך למקום שלא מכירים אותי, ושם אני אספר שאני כהן. ואז יעלו אותי כהן. אז הוא מגיע שם, הגבאי מגיע אליו, נותן לו שלום עליכם. אתה כהן? זה אומר לו, כן, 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 אני כהן. אם אתה יכול לצאת החוצה, כי יש בר מצווה היום. היום זה נהיה חופשי. אם בן אדם נגיד ישן ביום, מכוון לזה שישן, שיהיה לו כוח לבוא לשיעור ללמוד תורה. אם אין ברירה, אדם שישן גם בלילה, וחייב לישון עוד קצת ביום, זה משהו אחר. אבל להפוך את היוצרות יום ללילה ולילה ליום, ויגיד, אני עובד השם, כי אני חסיד ברסלב, ורק חסידי ברסלב עובדי השם, זה מהשקרים הגדולים שיש היום, וזה במודה מאוד קשה לדבר על זה, כי זה במודה, אבל זה שקר, שקר, שקר. ממש שקר. הם יושנים אותו דבר כמו כולם, סך הכל משנים את היוצרות. ויש כאלה כן, יש כאלה כן אצלם, שהם הולכים לישון בצאת הכוכבים, ולא יושנים ביום, וקמים בחצות, ישנים שש שעות, יש לי הרבה מידע על זה, הבית שלהם נחרב ממש. כי למה? למה? הילדים חוזרים בשבע, אין אבא, אבא כי אבא עובד השם, הוא עובד השם, אבל הוא משוגע. הוא אדם עובד השם בלי טיפת שכל. ולכן, הבית נרס. לכן אני אומר תמיד לזרום עם הנהגה, לזרום עם הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא שינה את סדר העולם, עם החשמל והכל, כנראה שהעולם צריך להשתנות. הלכה לא יכול להשתנות. מה שלא הלכה, יכול להשתנות. אמר לי פעם רב שיר רוזנברג, הרב של קריית הרמה, אמר לי אפילו על התמונות, שבספרי הקדמונים המקובלים וכולי, כולם אומרים שהתמונות זה ממש קליפות והכל. עם כל זה אמר לי שאי אפשר להגיד את זה היום, מכיוון שזה לא הלכה, אומר שגם בשמיים יכול להשתנות שם העניינים, שפעם הקפידו והיום לא מקפידים. מכיוון שזה לא הלכה. לא, וגם כן, מה שהיה כל פעם, זה היה דווקא בתמונות ציור, זה הבעיה. יכול להיות. אבל היום בצילום, יכול להיות, יכול להיות. צילום, בכלל שהיום זה צילום, כי יכול ממש כמו ככה, זה שום דבר. יכול להיות גם כן, יכול להיות גם כן. בכל מקרה,
בכל מקרה, היום זה, זה אי אפשר, אז, אז גם העניין של תיקון חצות, שזה לא עניין של הלכה, בוודאי שיש גם עניין היום, אבל היום מי שרוצה להקפיד, עדיף לפני שהולך לישון להגיד תיקון חצות. וחוץ מזה, אז כבר התחלנו להגיד את הגמרא, ליעזר זעירא, אז שהוא הלך נעליים שחורות, פגש אותו ריש גלותא, ושאל אותו, אתה בדרגה של לבכות על חורבן, ואומר לו, למה אתה הולך ככה? כי אני מתאבל על חורבן בית המקדש. אתה תמיד חכם? אתה בדרגה של להתאבל על חורבן בית המקדש? גמרא מפורשת, כמו שמרן אומר, ראוי לכל ירא שמיים, זה לא קשור לכל אחד. הוא אומר, כן, אני תמיד חכם. והוא שם אותו בכלא. אז הוא שאל אותו שאלות, בחן אותו, עבר טסט שהוא התברר שהוא באמת תלמיד חכם, אז שחרר אותו. אחרת מקומו בכלא. מי שלא תלמיד חכם ולא קשור, והוא בוחר על חורבן בית המקדש, הגמרא מפורשת שמקומו בכלא. אז בקיצור, כתוב שמה, באמת כל העניין של תיקון חצות זה דבר של הזוהר הקדוש. בגמרא בכלל לא כתוב דבר כזה, ומרן גם כלא מביא את זה, כתוב בכלל את רצון אחר בשעות שמשתנות המשמרות. שזה נגיד אם אנחנו הולכים לפי השעות השוות, אז לפי האופק של הארץ זה מתחיל בחורף ב-26, 26 בלילה מתחיל, אז הפעם הראשון זה 20-10. 20-10 זה שעה שמשתנה משמרה. משמרות המלאכים שמרים שירה. עד, יש שלוש סוגי מלאכים, יש חסד, גבורה, תפארת, מחנה גבריאל, אוריאל, רפאל, ויש דעה באמת שזה דלת רגלי המרכבה, שזה גם אוריאל, אבל למעשה זה נפסק שזה שלוש. ב-20-10 זה עת רצון, כך אומר מרן, זה כתוב בגמרא ברכות. אחרי זה ב-22 בלילה, עוד הפעם עת רצון. אחרי זה ב-26 בבוקר, עוד הפעם עת רצון. המשנה ברורה כבר מביא את הזוהר הקדוש גם כן, ששם כתוב על התיקון חצות. המרן בכלל לא מדבר מזה, בגמרא לא מוזכר דבר מזה. בכל מקרה, אז כתוב שם, יתגבר קרי שיהיה מאור השחר. אז יש עניין לקום לפני, ודרך אגב, אז אני מזכיר, היה צדיק בירושלים, אני לא יודע אם אתם שמעתם עליו, קראו לו רבידלה. רבידלה אורוביץ. הוא היה מהשושלת של ג'יקוב. ג'יקוב רופשיץ. הרבה נכחדו בשואה מג'יקוב. מה? בג'יקוב נכחדו בשואה הרבה. כן, כן. הוא היה, אבא שלו, הוא היה אדמו"ר האחרון של ג'יקוב, חסידות גדולה. היה ג'יקוב אחד אקשטיין, הרב מנחם אקשטיין. היה הרב, אבל הוא היה אדמו"ר, שם היה אבא שלו, היה אדמו"ר האחרון. והוא פשוט לא רצה להיות אדמו"ר, הוא היה קודש קודשים גרן הגאונים, בנגלה ונסתר, מלאך אלוקים. והוא היה גם כנכד של אהבת ישראל מוויז'ניץ, כי אמא שלו הייתה בת של אהבת ישראל. והוא בעצמו היה חתן עם רחיים מוויז'ניץ, אבל הוא התגרש פשוט. בגלל ילדים, לא יודע למה, והיא התחתנה אחרי זה עם המנחת יצחק. משהו מעניין... ורבייס. ולא היה לו ילדים. רבידלה לא היה לו ילדים. המנחת יצחק לא היה לו ילדים ממנה. כן, ממנה. ממנה לא היה לו ילדים. ממנה לא, לא. יש לו בן אחד זה, ומשהו מעניין, מה שאני זוכר את זה עוד, זה היה ביום לפני החתונה שלי, באותו יום נפטרו שני הבעלים מאותו אישה. רבידלה והמנחת יצחק באותו יום. זה היה משהו מעניין. אמרו למלאך המוות שיקח את הבעלה של אישה הזאת, והוא לא ידע, אז הוא אמר, אני אקח את שניהם. זה היה מוזר, זה היה משהו, סגל לחומה, כן. בקיצור, זה משהו מעניין. אז רבידלה הזה היה כזה, אנשים קראו לו חכמולוג, אבל הוא היה באמת חכם, פיקח בקודש קודשים, בתלמיד חכם, הכל. אז הוא היה לכל מיני דברים. אז למשל, בשבועות, הוא אמר, יש עניין, הוא אומר, יש כל מיני טעמים למה הערים בליל שבועות, אבל אומר, אני חושב, הטעם הפשוט, יום של מתן תורה, צריך ללמוד לא רק ביום, גם בלילה. אבל אומר, ללמוד בלילה ולישון ביום, אז מה עשית? אומר, דבר ראשון לומדים ביום. אתה יכול להוסיף גם בלילה. להחליף את היוצרות, אין בזה שום עניין. אז הוא באמת הקפיד, זהו באמת הקפיד מאוד בשבועות, לא לישון גם, לא ללכת לישון ביום. לעת זקנותו שכבר לא יכול לעמוד בזה, אז ישן רגיל בלילה ולמד ביום. הוא אמר, אם יש אופציה, דבר ראשון זה היום. זה היום. הלילה זה רק הוספה. לא מוזכר בשולחן המחשבות. כן, לא קשור. זה ורבידלה, מה? עד רבה, אם כבר מוזכר, זה פסח. אז זה גם רבידלה היה אומר. רבידלה שהוא היה כזה כאילו חכמולוג, כאילו. אז היה לו כל מיני דברים נגד העולם.
אז הוא היה אומר גם כזה, אומר בליל שעבוד, זה סך הכל מנהק. אומר בליל פסח, הלכה בשולחן ערוך, שאם אתה במקרה לא עייף, אסור לך ללכת לישון. בדרך כלל אדם כן עייף. עד שתחטפן לו שינה. עד שתחטפן לו שינה. בדרך כלל אדם חוטף אותו שינה. אבל אם במקרה לא חוטף אותך שינה, רק מכיוון שזה לילה זמן השינה, הלכה מפורשת לכל הפסקים שאסור ללכת לישון. והיה מאוד מקפיד על זה, שאם אתה לא מתעייף, בדרך כלל אם שותים יין, אז מתעייפים. וגם אם שותים רק מצנבים, בדרך כלל במהלך הלילה אוכלים כבד והכל, בדרך כלל מתעייפים. וזה סך הכל לילה. אבל אם במקרה לא התעייפת, איסור מפורש ללכת לישון. אז בקיצור, כתוב שמה, התגבר קרי לעמוד בבוקר לעבודת בורו, שיהיו מאור השחר. אז פעם בכל מקרה היה עניין לקום לפני עלות השחר, זה לקוח מדוד המלך שאומר, העיר השחר היה שם את הכינו, וזה, שאני מאיר את השחר ואין השחר מאיר אותי. אז דרך אגב, הרב ריינד מביא את זה כל הזמן, רבי שער הפריינד, התורי זהב, התז, הוא אומר, מה זה אני מאיר את השחר ואין השחר מאיר אותי, מה זה הכפל הלשון? אני מאיר את השחר. ופשטות הכוונה, זה אוקיי. אז הוא אומר, השחר זה הכוונה כנסת ישראל, השכינה הקדושה. אומר, אני מאיר את השחר, בין השחר מאיר אותי, אני לא צריך שיעזרו לי מן השמיים כביכול. כמו שכתוב על אבות הקדושים, אשר התהלכו אבותיי לפניו, שנוח היה צריך עזר וסעד לתומכו. אבל אבות הקדושים כביכול לא היו צריכים את העזר וסעד. הכל היה בחירה שלהם. אז הוא כאילו אומר את זה על דוד המלך, שהוא גם כן היה ככה, אין השחר מאיר אותי, כביכול לא צריך בענייני רוחניות, יש לו את הבחירה משלו 100%, כביכול לא צריך את העזרה. אין השחר מאיר אותי. כנראה שדלת רגלי המרכבה, אז הוא היה באותו רמה של אבות הקדושים. אז אבל, מאוד מוזר, תורי זהב זה לא ספר חסידות וקבלה. למה הוא אומר פירוש כזה שם? שזה הכוונה לשכינה הקדושה, וזה הילד השחר, וזה. אני חשבתי שני פירושים על זה. פירוש אחד חשבתי, כי באמת יש פה קושיה גדולה. לאחורה, דוד המלך אומר, אני קם לפני עלות השחר. כבר הגמרא שואל, שיש פסוק שאומרים שכל הלילה לא ישן. אז הגמרא שואל, מה אתה אומר חצות לילה שאתה קם בחצות? הרי הוא לא ישן כל הלילה. יש כמה תירוצים שלפני חצות, יש תירוץ שלפני חצות, היה לומד. אחרי חצות היה עוסק בשירות ותשבחות. יש תירוץ שלפני חצות הוא היה נותן לרדם קצת. אבל אחרי חצות הוא היה מתגבר ולא נותן לרדם אפילו. אבל בכל מקרה זה הקושיה ששואל הגמרא ומתרץ. אבל בחצות זה ברור בגמרא שכבר היה ערני, ערני, ערני. אז מה זה העיר השחר? מה זה אני קם לפני עלות השחר? אז אני חשבתי שני תירוצים. תירוץ אחד, שהעיר השחר זה לא אומר בשביל עצמו, זה ההלכה לכל כלל ישראל. ולכן אומר את זה מרן בהלכה. התגבר קרי שיהיה מאור השחר. העיר השחר של דוד המלך זה לא בשביל עצמו, זה הלכה לכלל ישראל. זה הלכה שחידש דוד המלך בשביל כלל ישראל. זה תירוץ אחד שחשבתי. אבל התירוץ השני מתרץ התורי זהב. העיר השחר זה לא הכוונה שחר, זה הכוונה שכינה הקדושה. כי אחרת אין איזה פירוש. אז אתה, זה היה לו קשה, את הקושייה הזו, ואכן אומר, זה הכוונה, ילד השחר. בכל מקרה, כתוב אחרי זה, שיביתי השם, הרמה מתחיל אחרי זה, שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה, ומעלות הצדיקים השולחים בפני אלוקים. אז יש מאמר העולם, מאמר בעולם החסידי, אומרים ככה, אני חושב שהרב צריך ללכת כבר. כתוב שם ככה, כתוב שם ככה. כתוב, זה כתוב, זה קשור לפורים קטן. הרמה, אומרים, הוא שני תמידים כהלכתם. מאמר חסידי. הרמה מתחיל את השולחן ערוך הרחיים עם זה ששיביתי השם לנגדי תמיד. דבר גדול. ומסיים הלכה האחרונה שהרמה מסיים בשולחן ערוך הרחיים, וטוב לב משתה תמיד. על מה הרמה אומר את זה? זה בעצם פסוק, זה ציטוט של פסוק של משלי, ששלום המלך אומר את זה במשלי. טוב להיות שמח תמיד. אז על מה הרמה מביא את זה? הוא מביא את זה שם לגבי פורים קטן. פורים קטן דרך אגב, אז זה לא כמו פורים גדול, שזה פה זה יום י"ד ופה זה יום ט"ו,
בשני הימים יש בכל העולם אותו דבר שלא אומרים תחנון, ויש עניין לעשות סעודה. יש צד בהלכה שצריך לעשות סעודה. והרמה מביא את זה מסתפק אם באמת חייב לעשות סעודה, אז אחרי זה אומר, וטוב לב משתה תמיד, כי מה יכול להיות לעשות סעודה? למה לא? לעשות סעודה זה תמיד טוב. לא צריך סיבה. לא צריך סיבה, סיבה למסיבה. זה בפשטות מה שהרמה אומר, וטוב לב משתה תמיד. אז אומרים, אמר העולם, אמר חסידי בעולם, הוא שני תמידים כלחתם, צריך להיות השיביתי אשר לנגד תמיד, אבל צריך להיות גם כן בטוב לב משתה תמיד. הלב משתה זה טוב, אם זה ביחד עם שיביתי השם זה טוב. הבעיה זה אם, מתי זה בלי שיביתי. אבל אם זה שני תמידים כהלכתם, שני ההלכות האלה שמתחיל ההלכה באורח חיים, וגומר עם השני תמידים ביחד, שני תמידים ביחד זה טוב. תמיד אני אומר על זה גם כן, מה ששלמה המלך אומר, שמח בחור בילדותיך, ויטיבך לבך באחריתך, ודק על כל אלה יביאך אלוקים במשפט. אז חז"ל אומרים, זה לכאורה סתירה, אז אנחנו אומרים, עד כאן דברי היצר הרע, סמר. מי בדם מתחיל דברי היצר טוב. אבל בכל זאת צריך להבין למה זה נכתב בנוסח כזה, כאילו שבן אדם אחד אומר את זה. אז אמרתי שבאמת אפשר להיות גם כן שזה בן אדם אחד, זה לא בעיה. סמך לבך, בסמך בחור בילדותיך, זה אין שום בעיה, זה טוב. ויטיבך לבך בחיתך, מתי זה טוב? אם אתה יודע שעל כל אלה יביאה חלקים במשפט, אז זה לא בעיה. הבעיה זה מתי שאתה לא יודע את זה. הטוב לב משתה תמיד זה מצוין. אם זה בא ביחד עם שיביתי השם לנגד תמיד. מה צריך ללכת הרב משובר. אז זאת שם כל הישועות ונהיה בקשר, נפגש באדר בית. זאת שם כל הישועות, שתהיה בשמחה כל הזמן. אז מה אני רציתי להגיד, אז כתוב פה ככה, מה שהתחלתי להגיד מהמעשה רוקח. מעשה רוקח אומר ככה, כשם מה קשר משנכנס אב מעטין עם משנכנס אדר מה בין? אומר ככה, למה היורצייט, יורצייט זה יום השנה, היורצייט היחיד שכתוב בתורה זה היורצייט של אהרון הכהן, שזה בראש חודש אב. ותמיד אנחנו קוראים פרשת מעשה לפני ראש חודש אב, ושם כתוב שאהרון הכהן נפטר בראש חודש אב. אז אומר, למה זה כתוב בתורה? כתוב בתורה זה סימן שכל ילד צריך לדעת את זה. איך אומרים, היה רב שמעון לירוסלב, שאלו אותו אם יש עניין לדעת ייחוס. ייחוס, מי היה סבא שלי, הסבא רבא. אמר, יש עניין. כתוב, שמה כתוב שהגויים שאלו למה לעתיד לבוא, ישאלו למה לא נתת לנו את התורה. אז הקדוש ברוך הוא... יכול להגיד להם, אתם לא רציתם. אוקיי, אבל הם גם לא רצו 100%, אמרו נעשה ונשמע, אבל קפה עליהם רק כגיגית, למה לא קפית עלינו? אז יש כל מיני זה. בכל מקרה, כתוב שמה, הביאו לי ספר יוחסין כדרך שבני מבין. עם ישראל מביא את היחוס, אם יש לכם ייחוס, אז הייתם לכם, אז אני אתן לכם גם כן. אז באמת רואים שיש עניין לדעת ייחוס, אבל אם יש הלכה בחיוב לדעת ייחוס, לא. אבל אומר, אתה יודע איזה ייחוס חייבים לדעת? אומר רב שמעון לירוסלב, הייחוס של עשיו. למה? כי זה כתוב בתורה. מה שכתוב בתורה צריך לדעת. אם בתורה כתוב כל הייחוס של עשיו, אנחנו לא יודעים למה, אבל יש בזה סודות, אבל כנראה שצריך לדעת. כבר לא כל אחד מסוגל לדעת גמרות, סוגיות קשות, ובוודאי זוהר הקדוש, אבל חומש רש"י, תורה שבכתב, זה דבר שכל אחד מסוגל להבין. ולעתיד לבוא דבר ראשון, מה שיבחן הקדוש ברוך הוא איתנו זה מקרא. מקרא שזה תורה, נביאים כתובים, זה דבר ראשון שיבחן אותנו. אחרי זה מי שיודע מקרא, יעבור טסט גם על משניות, אחרי זה גמרא, מעשה מרכבה, אבל דבר ראשון זה מקרא. אז כתוב, כשם אם כתוב בתורה שהיורצת של אהרון הכהן, כנראה שצריך לדעת את זה, שראש חודש אב, זה היורצת של אהרון הכהן. למה זה כל כך חשוב לדעת? אומר המעשה רוקח, כי לדעת שמראש חודש אב ממתים בשמחה. יש פה אבלות, פה נפטר הצדיק הגדול אהרון הכהן, ויבכו כל בית ישראל, אפילו אנשים, אז זה עד היום נשאר האבל הזה שצריך משנכנס אב ממתים בשמחה. לכן זה כתוב בתורה יורצייט, שלדעת את ההלכה הזאת, שמשנכנס אב ממתים בשמחה. אומר ולאותו סיבה,
אז לא מוזכר בתורה יורצת של משה רבנו שזה בזין אדר, כי אז יגידו שלפני זין אדר אי אפשר לשמוח, השמחה רק מתחיל אחרי זין אדר. לכן זה לא כתוב, כדי שלא ידעו מזה, כמו ולא ידע איש את קבורתו, אז בתורה גם לא מוזכר התאריך גם כן. כדי שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה, זה הקשר. כשם שמי שנכנסה מתאים בשמחה, למה? כי כתוב בתורה יורצייט, כך מי שנכנסה אדר מרבים בשמחה, כי אז לא כתוב היורצייט. אותו דבר, זה הקשר. באמת, גם בשבועות יש דבר כזה, יש בשבועות גם כן דבר כזה, שבתורה לא מוזכר, לא הזמן, בתורה לא כתוב הזמן של בב סיוון, שזה יהיה מתן תורה, בכלל לא כתוב בתורה משמעות של החג הזאת, של היום החמישים, לא מוזכר בתורה שזה קשור למתן תורה, זה חזל גילו לנו את זה. למה זה בסוד? אני לא רוצה להאריך בזה עכשיו. וגם כן, המקום של הר סיני לא עושים עסק מהמקום הזה, אותו דבר משה רבנו שזה התורה, גם כן יש דבר כזה, שלא יודעים על המקום, וגם התאריך על כל פנים בתורה שבכתב זה לא כתוב. אוקיי, אני אגיד קצת משהו בפרשת תצווה באור החיים הקדוש בפנים. זה באמת היורצייט של משה רבנו, אני אומר תמיד, אולי בזה נסיים כמה דקות, שהרי אנחנו רואים מחזל שבאמת הפטירה של משה רבנו, בעצם הלידה של משה רבנו, זה הגורם במידה מסוימת על הנס פורים. כי ככה אומרים חזל, הוא בחר בחודש אדר כי שם נפטר משה רבנו, אבל הוא לא ידע שאז גם נולד משה רבנו. אז רואים שזין אדר זה בעצם המקור של הישוע. וככה אומר באמת האלשיך הקדוש גם כן, שנותנים את המחצית השקל, לתת את זה כאילו לכבודו של משה רבנו. זאת אומרת, כנס פורים קשור במידה מסוימת, זה קשור למשה רבנו. ואמרתי את זה בפרשת ניצבים. בפרשת ניצבים כתוב שמה, משה רבנו עשה ברית חדשה. אז לפני שזה היה אתם ניצבים היום, מתי זה היה בזין אדר, עשה ברית חדשה. מה זה הברית הזאת? כבר עשינו ברית לפני 40 שנה במתן תורה, מה זה הברית החדשה הזאת? אז יש בזה הרבה פירושים, בדרך הפשט לאחורה זה הכוונה על הערבות. כי רק באר גריזים, וזה, אז קיבלו ערבות, שכל אחד אחראי לכל כלל ישראל. לפני זה זה לא היה. אבל בעצם זה התחיל עכשיו, אתם ניצבים היום, רק זה לא קיבל תוקף רק אחרי שנכנסו לארץ בהר גריזים, בהר עיבל. אבל בעצם עכשיו כנראה הוא מדבר על הערבות הזאת. אז הברית שהיה לפני 40 שנה, זה היה על כל אחד באופן אישי, אבל הוא לא היה ערב בשביל כל כלל ישראל. הישראל הערבים זה לזה, זה הברית החדשה שעשה את זה אתם ניצבים היום, בזין אדר. וזה באמת המשך הכתובים, מה שכתוב למען הקים אותך היום לא לעם. מה זה עם? עם שכולם זה עם אחד. לפני זה היה כל יהודי לעצמו, עכשיו זה עם אחד. אז כל אחד אחרי לשני גם כן. אבל עוד עניין, מה שקשור לעכשיו, יכול להיות שהרי אז לפני 40 שנה קיבלנו את התורה שבכתב מאהבה, אבל את התורה שבעל פה זה היה כפה עליהם מהר כגיגית. עכשיו משה רבנו הרגיש לפני הפטירה שלו שצריך לתקן את זה, אז הוא כבר מעשה אבות סימן לבנים, כבר הכין את הנס פורים, שזה זין אדר, שאז יקבלו גם את התורה של הפה גם כמאהבה. אז זה הברית החדשה שעשה בזין אדר, שהזין אדר באמת כמו שאנחנו מדברים, זה המקור של נס פורים. אז היום, כמו שכתוב במשנה, אין בין אדר ראשון לאדר שני, רק המצוות המעשיות, אבל בעצם בקדושה, בשמחה, זה משנה מפורשת, זה אותו דבר. אז העניינים כבר מתחיל מזין אדר, השמחה, והכל זה כבר, וכמו שאנחנו מדברים זין אדר, אז כבר בזין אדר זה העיקר, כבר עברנו את הזין אדר, אז כבר אנחנו בפנים. כבר אנחנו במצב של השמחה, במצב של הקבלת התורה שבעל פה מאהבה. אני אגיד משהו קטן פה, ונשאיר משהו לכבוד פורים, ואני אשחרר אתכם. כתוב פה, ואתה תצווה את בני ישראל, זה באמת אחד הדברים ידוע שפרשת תצווה, לא מוזכר השם של משה רבנו. מכל הפרשיות מאז, מפרשת שמות, אין פרשה כזו, רק במשנה תורה שמשה רבנו מדבר. אבל מתי שהשם מדבר, תמיד בכל פרשה מוזכר משה רבנו, חוץ מפרשת תצווה. יש בזה כמה דברים, כי משה רבנו אמר, מכן הנה את שמך,
אז יש את הפרשה הזאת, וגם כי זה פרשה שהוא נפטר, בזין אדר. ולכן אין שלטון ביום המוות, אז לא מוזכר השם. ואתה תצווה, שואל אור החיים הקדוש, צריך לדעת, למה הוא צריך לומר, ואתה, אחר שאימו היה מדבר, מה זה ואתה? הרי הוא מדבר איתו. עוד למה אמר תצווה ולא צו? יש מקומות שכתוב צו, למה פה כתוב תצווה? עוד למה אמר לשון ציווי? בכלל למה צריך לכתוב לשון ציווי? אז באמת רש"י כבר מביא במקומות אחרים, אין צו אלא זירוז, אלא במקום שיש חסרון כיס, כי זה דבר, זה לא חד פעמי. תמיד האנשים צריכים לשלם על השם הזית והכל, אז יש בזה חסרון כיס, וזה קשה, אז צריך לזרז. ורבותינו זל אמרו בזה דרשות, מהם אמרו אין צו אלא זירוז, לצד שיש חסרון כיס. אבל אומר אור החיים הקדוש, ואולי, כי לצד שהדבר אינו מן המוסר לצוות השם שידליקו נרות בבית השם אשר ממנו תצא אורה. אשר על כן אמר למשה כי מצווה זו לא יאמרנה לישראל על פי השם, אלא הוא יצווה פירוש מפי עצמו שינהגו כבוד זה להביא שם ולהדליק. הוא אומר זה לא מתאים, כאילו זה קצת צריך להביא מה שאור החיים הקדוש אומר. הוא אומר זה כאילו לא יפה שהקדוש ברוך הוא מבקש תבוא להדליק לי נרות כביכול. הוא אומר תגיד למתה כאילו שזה בא ממך. זה קצת מוזר, אז אבל כך אומר אור החיים הקדוש, יש בזה בוודאי איזה עומק. ועל זה אמר ואתה, כאילו שזבא ממך. פירוש, מלבד מה שציוותיך, אוסף אתה לצוות המאזין. ודקדק לומר תצווה, ולא תדבר, להצדיק דברנו אלו שיזרזם הוא על הדבר. שאם אמר תדבר, יהיה נשמע כי ידבר דברי השם כסדר, רגיל לדבר מבלי צורך הזירוז. אבל הזה לא אמר צו שעוז יהיה נשמע כשאמר כי השם אמר אליו לצוות, אלא תצווה פירוש מעצמך. ולא ייראה בעיניך כי מצווה זו קלה היא, כיוון שאינה אלא מפי משה, לא כן הוא, שאין זה למשל דרך כבוד לכל עליון. שלא תחשבו שבאמת זה רק מגיע ממשה ולא צריך כל כך להחמיר לו, באמת זה בא מפי השם, רק זה מתאים, יותר מתאים להגיד כאילו שזה מפי משה. אבל באמת זה מפי השם, ולכן צריך לצוות אותם שלא יזלזלו בזה. אבל המצווה הרי נוראים כי השם אמר עליו שיצווה, ואולי כי לזה אמר ויקחו אליך פירוש למה שאתך בדתך תצווה, אליך, כי זה כאילו זה בא רק ממשה רבנו. עוד ירצה לצד שציווה השם כל מעשה המשכן בענייניו לנוכח שיראה שמצווה לו שיעשהו כל הנדבר אליו ויביא כל הנדבר למשכן, לצד התלהבותו בעבודת השם, גם יעשה מלאכת המשכן בעבודתו. אז אמר אליו, ואתה תצווה פירוש מה שיש לך מהיתרון על כל ישראל אינו, אלא מה שתצווה אותם לבד. ולזה אמר תיבת ואתה ותוספת הוו, לצד שיש עושים לבד משה, אומר שלא יחשוב כי באמת משה רבנו צריך לעשות את הכל. לא, לא, יש אנשים מי שעושה את זה, בצלל והכל, ואתה מה שאתה צריך לעשות תצווה. זה סך הכל מה שאתה צריך לעשות. אתה צריך רק לצוות. וידויק גם כן אומרו, תצווה ולא אמר צו. עוד ירמוז, אני אגיד עוד משהו מעניין, אוקיי, אני אגיד פה מה שכתוב בפנים, ובזה נסיים, עוד ירמוז לצד כי הגיע זמן תת הכהונה לארון. בירר השם למשה המלכות ומליכו לישראל. כתוב שמשה רבנו היה גם מלך. האמת היא שמשה רבנו היה גם כהן. ויש דעה שהוא היה כל הזמן כהן, חופשי. הוא יכל להיכנס לקודשי קודשים מתי שהוא רוצה חופשי. רק זה לא עבר בירושה לבנים שלו, אבל הוא באופן אישי היה כהן גם כן. אז מה שהוא הפסיד את הכהונה, הכוונה שזה לא עבר בירושה. אבל הוא באופן אישי נשאר עם זה. אבל גם כתוב שהיה מלך. גם קורח אומר לו, אם לקחת לעצמך מלכות, לא היית לברר לאחריך הכהונה. רואים שהיה מלך, והיה אישור מלך, הוא היה מלך. מתי הוא קיבל את המלוכה? אומר עכשיו. עכשיו שאהרון הכהן קיבל את הכהונה, היה צריך לפייס את משה רבנו, נתנו לו את המלכות. זאת אומרת, מקודם הוא היה גואל של ישראל ונותן התורה, אבל הוא לא היה מלך. המלכות הוא קיבל רק עכשיו. בירר השם למשה המלכות במליכו על ישראל, והוא אמרו תצווה את בני ישראל, זה מלשון מלכות. על דרך אמרו ויצווה השם לנגיד שזה עניין של מלכות. והגם שבארץ מצרים כבר גם כן אמר הכתוב ויצווה מבני ישראל, יפורשנו שם שעשה המושלים בעם, אז רואים שכבר הוא נהיה מלך במצרים, אבל שם זה היה באופן כללי ויצווה משה ואהרון, הם היו המושלים, אבל זה לא עניין של מלכות ממש. פה שמדבר ממשה רבנו באופן אישי, הוא נהיה מלך ממש. ויופרשנו, כאן ייחד משה למלכות ישראל ואהרון כהן. פה עכשיו חילקו תפקידים.
ארון הכהן יהיה כהן, ואתה מלך. ואולי כי לזה נתכוון מה שאמר הכתוב, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים בגוי קדוש, ממלכת חוזר אל משה. משה הוא המלך. כהנים זה ארון ובניו. וגוי קדוש אילו הלוויים. ואולי שירמוז במרות תצווה, אולי על דרך אומרם זל, כי כל תלמיד חכם יש לו ניצוץ מנשמת משה. כך כתוב בזוהר הקדוש, התפשטות דמשה בכל דרה ודרה. יש בכל, כל תלמיד חכם יש לו ניצוץ ממשה רבנו. וגם בגמרא גם כתוב, היו קוראים אחד לשני, משה שפר קאמרת. תלמיד חכם אחד לשני היה קורא לו משה, כי כל תלמיד חכם מבחינת משה יש לו ניצוץ ממשה רבנו. ולזה רבותינו זל היו קוראים זה לזה משה. למה? כי הוא זה המדבר, בבחינת הנפש הלומדת תורה. כשאדם לומד, יש לו את הניצוץ, מי שמדבר זה כמו שכינה מדברת מתוך גרונו, אז אצלנו זה משה מדבר מתוך גרוננו. לכן, והוא אומרו, ואתה תצווה. אתה נכנס אצל כל אחד, ואתה תצווה. על דרך אומרו, כי מלאכיו יצווה לך שלשון סבתא. ציווי בלשון קודש זה ציווי. אבל בארמית זה מלשון צוותא חדא ביחד, מלשון צוותא חדא. צוותא, ליווי לאיש ישראל הנכבדים, אתה מלווה, משה רבנו מלווה את כל תלמיד חכם, כל אחד שעושה להבין את התורה, משה רבנו מלווה אותו. כי אנחנו יודעים, מי שמתיק שמועה ממישהו, שפתותיו דובבות בקבר. אז אם אנחנו לומדים את התורה, אנחנו מאירים את הנשמה של משה רבנו. ולכן לא ידעי שתקבור אותו, למה? כי אחרת יהיה לנו קשר, אנחנו נשב בציון. לא מפסיקים עם רוחם, זה כל הזמן שפת הבדובבות. זהו, וזה גם, וגם כי אז נגיד, אני יש את הקשר, אני יושב בציון ואומר תהילים. משה רבנו אומר לו, איתי הקשר רק עם תורה. אני לא צריך קשר, אני לא צריך ציון. אני צריך, תלמדו את התורה, יש לכם את הקשר איתי, ואתה תצווה. וכבר ידעת כי אין חשיבות אלה במצאות עסק התורה. ובחר השם לרמוז רמז זה במצוות שמן, למה הרמז הזה של ואת תצווה, שמשה רבנו מלווה כל הזמן, למה מרמזים את זה דווקא במצוות השמן? כי השמן זה התורה, זה החוכמה, כי הוא בחינת התורה שהוא אור העולם, והאם בפסוק שאחר זה. השם יעזור שנזכה באמת, ואתה תצווה את בני ישראל, יאללה משה רבנו ילווה אותנו. אמן. ונזכה בעזרת השם לאור התורה, ונזכה לכל הישועות. נשיר איזה שיר. מי שנכנס אדם, מרבין בשמחה. מי שנכנס אדם, מרבין בשמחה. מי שנכנס אדם, מרבין בשמחה. שנכנס אדם, מרבים בשמחה. השם יעזור שנזכה באמת לשמחה, לשמחה של מצווה, ונזכה לכל הישועות.